אנחנו פה בכנס של פנוק בהייטק צפון, פנוק וחברים עם SMC ורוקוול ו-EY, ואנחנו פה עם אריאל, מאקספרט רובוטיקס. אריאל, תודה שבאת, שמחים תמיד לראות אותך, שותף ותיק. אריאל, תן לנו מילה או שתיים. אז כמה מילים, כנס מאוד מעניין, המון חדשנות, הרבה רובוטים חדשים, קונטרולר חדש, כמו שאנחנו רגילים. תמיד חדש בפנוק, תמיד מעניין ותמיד בקדמה. כאשר מדברים על פנוק, מדברים על יעילות, מדברים על אקוסיסטם, איך כאילו לחבר בקלות גריבר לרובוט, איך בקלות ליישם את הדברים דרך הרובוט, דרך הממשק, איך באמת לתכנן ביעילות ובאמת בקלי קלות. כשמדברים על פנוק, מדברים על דיוקים, בסדר? אני בעיניי זה הרובוט הכי היי. גם רוצה להוסיף משהו מאוד חשוב, השירות שיש לפנוק היום והזמינות שלהם זה מאוד חשוב בעולם של בוני מכונות. Service first. בדיוק, זה מאוד חשוב. אז אנחנו נמצאים פה בכנס בפארק הייטק צפון, תראה בכנס הבא. ביי. אסטק רובוטיקה, אנחנו נציגים אינטגרטורים של פנוק כבר משנת 97, בונים תאים רובוטים לתעשייה לאורך כל הזמן הזה. עובדים אך ורק עם פנוק, חשוב לציין. מהסיבות הנכונות, פנוק זה הרובוט המוביל בעולם גם בהיקף המחירות וגם באיכות המוצר. החבר'ה שלנו מכירים את הרובוט בצורה מאוד מאוד טובה ויודעים להפיק את המרב לתא אוטומטי בעזרת הרובוטים של פנוק. So this will be the new Fanuc controller, so for the coming years, then this Fanuc will be. עכשיו אני יכול ממש להזיז את הרובוט, לשלוט עליו מרחוק פה ב-HMI של רוקוול. זה במקום להשתמש בטישפנים שלנו. והוא עובד. זה מאוד פשוט לחבר את החיבורים האלו ולעשות פה בעצם תקשורת ולהפעיל את הרובוט.